בעזרת השם אנחנו היום מסיימים את הסיפור מעשה מחיגר שכבר כמה שבועות למדנו ויש עוד, עוד קטע אחד ללמוד בו ובעזרת השם נלמד את זה וכמה שנספיק נדבר קצת מפרשת השבוע בה... הסיפור הוא כבר עבר הרבה שלבים ועכשיו בשבוע שעבר סיימנו שהיה מעשה בחכם אחד זה סיפור בתוך הסיפור מעשה בחכם אחד שראה שכל המדינה שבה הוא גר נפלה לאפיקורסות ולקח את בני משפחתו והלך איתם לאיזשהו מדבר והמדבר הזה היה מקום שהיה שם הרבה דברים לא טובים מזיקים, ש"דים ואז מה עשה החכם? עשה סביבם הוא אמר לכל הבני משפחה אנחנו נהיה פה ואל תפחדו ועשה סביבם עיגול ואמר להם בעיגול, כל, כל עוד אנחנו נשארים בעיגול, אף אחד לא יכול להזיק לנו. ובאמת, רבנו מספר שבאו שדים לתוך לעיגול, אבל אף אחד לא היה יכול להיכנס. בפשטות, מה שרבנו מרמז, מה זה הרמז הזה של העיגול, החכם שעשה עיגול, אז מסביר רבי נתן בלקוטי הלכות, יש פסוק בתהילים ואמונתך סביבותיך. כשאדם זוכה ללכת בדרך האמונה, אז כמה שאנחנו זוכים יותר ללכת בתפילה, בהתבודדות, בהתקשרות עם הצדיק, אז אנחנו בונים סביבנו למעשה חומות. זה חומות רוחניות ששומרות עלינו. רבי נתן כותב בלקוטי הלכות כלל גדול מאוד. ברגע שאדם זוכה כל יום ללכת בדרך ההתבודדות, אז ה... הוא אומר כך, בלשון הזאת, הוא אומר, השכינה פורסת כנפיה לאדם ושומרת עליו. זאת אומרת שבעצם, מה שרבנו מלמד אותנו פה, שהאמונה, כפי ההתחזקות של האדם באמונה ככה האדם זוכה לשמירה שומרים עליו משמיים גם אם חס ושלום יש מזיקים וכן הלאה אז משמיים שומרים על האדם זה ידוע כלל גדול הדבר הזה וזה מה שדוד שכת... המלך אומר בתהילים באמונתך סביבותיך שאתה עושה סביב לך שמירה והגנה על ידי דרך האמונה הלכה למעשה הלכה למעשה איך אנחנו מקיימים את זה זה למעשה זה ההתקשרות עם הצדיק שמלמד אותנו ויותר לנו את הכלים ואת העצות ומדריך אותנו איך לזכות להגיע לאמונה ורבנו גילה לנו למעשה זה רבנו לא הראשון שדיבר על זה כי כבר היו כמה וכמה צדיקים לפני רבנו שדיברו על הנקודה הזאת כמה חשוב בעיקבתא דמשיחא שזה הדור שבו אנחנו נמצאים כמה חשוב עניין העניין של התפילה התפילה ההתבודדות חשבון הנפש כשאדם עולה ומדבר עם הקדוש ברוך הוא אז ככל שהוא יותר נוהג בזה, יותר רגיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ככה יש יותר שמירה לאדם. צריך לדעת, אדם יוצא מהבית, עומד ליד המזוזה, מדבר קצת עם הקדוש ברוך הוא, אומר יהי רצון שתשמור עליי בכל הדרכים שאני הולך. אז זה בפשטות עושה גורם שמירה לאדם. כי התפילות שלנו הן מיד פועלות פעולות, פעולות רוחניות מאוד גבוהות, ודווקא בדור שלנו אנחנו לא רואים את זה, הרבה פעמים אנחנו גם לא מרגישים את זה, אבל אנחנו צריכים לדעת כלל גדול. כל דבר שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא פועל פעולות ועושה, ועושה דברים ובפרט בנקודה הזאת כיום יש הרבה רבנו אומר שבמדבר הזה ואיפה שהם היו היה שם ש"דים אז צריך לדעת יש רוחות מזיקות רוצים לעשות צרות לאדם כל, כל סוף הסיפור רבנו מספר את הנקודה הזאת יש דברים שרוצים להזיק לאדם בפרט לאדם יהודי אז העניין הזה של התפילה וההתבודדות שומר על האדם ואחר כך רבנו מספר שהמלך שלהם, הכוונה מלך של השדים, שראה אותם, אז הוא, הוא בא לשם, והוא ניסה להיכנס לתוך העיגול, הוא לא הצליח. אז הוא אמר, הוא ביקש מהחכם, יש לי רשות להיכנס לתוך העיגול? הוא אמר לו כן. ופתח לו פתח ונתן לו להיכנס. וכשהמלך שלהם נכנס לתוך זה, אז הוא אמר לחכם, אתה לא... למה אתה באת לגור פה? אז הוא אמר, למה לא? הוא אמר, זה המקום שלנו. הוא אומר, מי אמר שזה המקום שלכם? זה המקום שלנו, לא שלכם. החכם אומר את זה למלך של השדים. ואז הוא עשה את עצמו גדול גדול, המלך של השדים, יש להם כל מיני דברים, עשה את עצמו גדול גדול, ואמר, אתה לא מפחד ממני? אז אמר לו החכם, לא, אני לא מפחד ממך. והבן אומר ככה, והלך והתפלל קצת, ובאו רעמים וברקים והרגו את כל השדים, כל השדים ד'ים. והמלך השדים שהיה בתוך העיגול, הוא היחידי שניצל מהם, כי הוא היה בתוך העיגול. אז ה... <laughs> פה oh, oh, oh. רבנו מרמז לנו את העניין הזה שלפעמים היצע הרע מפחיד אותנו הוא אומר אתה לא רואה כמה אני גדול איך אתה תתמודד איתי אני אי אפשר להתמודד איתי הכוונה שהיצע הרע מראה לנו בעיות בחיים שכביכול כל כך גדולות כל כך עצומות עם כאלה דברים אי אפשר להתמודד תמיד צריך לזכור זה לא מה שהעיניים שלנו והמחשבות שלנו רואות זה האמת אדם רואה שמתגברים עליו יותר מדי בעיות, הוא כבר לא מוצא את עצמו, הוא לא יודע כבר לאן ללכת, ימינה, שמאלה, לפעמים יש מצבים שהכל יורד על האדם, כל הצרות שבעולם יורדות על האדם, עד שאדם אומר, זהו, אני מתייאש, אני לא יכול להתמודד עם זה, זה יותר מדי, יותר מדי גדול עליי. רבנו אומר, ברגע שאתה רואה מצבים כאלה, לך הצידה ותתפלל קצת. קצת, רבנו מדגיש שהוא התפלל קצת. הקצת תפילה פתרה את כל הבעיות. תמיד צריך לזכור את הנקודה הזאת. באותם הרגעים, <coughs> באותם הרגעים, ש... שאדם באיזשהו צרה, אז היצרה רוצה להראות לו מציאות שכביכול הוא לא יכול להתמודד איתה. לא יכולים להתגבר על כזה דבר. אתה צריך לדעת, אצל עם ישראל, אצל האדם היהודי, אין כזה דבר לא יכול להתמודד. מה, מה, מה אנחנו, מה נעשה? לא שעכשיו אנחנו צריכים לפתור את הבעיה. אנחנו צריכים רק ללכת תמיד לזכור. יש את התפילה, יש את ההתבודדות. מיד זה פותר לאדם את הבעיות. בפרשת השבוע, סוף הפרשה שתהיה בשבת הקרובה, פרשת בשלח, כתוב שעמלק באו לעם ישראל. עמלק באו לעם ישראל והתחילו להפחיד אותם. ובאמת, צריך לדעת, הרי עם ישראל היו תחת שבע ענני הכבוד. אף אחד לא יכול להיכנס לענני הכבוד. עם ישראל תחת ענני הכבוד. אי אפשר להיכנס לשם. אז מה עשו העמלק? כתוב שהם היו עומדים בחוץ ומשמיעים קולות מאוד מאוד מפחידים, היה להם דרכים, הם באמת היו ש"דים, הידעו דרכים בכישופים, כל מיני דרכים, כל הנקודה של עמלק הייתה רק להפחיד את עם ישראל, כל היצר היה הוא רק רוצה להפחיד אותנו, למה הוא רוצה להפחיד אותנו? שנאבד את, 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 את האמונה ואת את יישוב הדעת, ברגע שאדם מאבד את האמונה ויישוב הדעת, אז באמת עמלק או הש"דים יכולים לפגוע באדם, אבל אם האדם חזק, בעניין של האמונה אז גם תמיד לזכור, יש מצבים, כל אחד עובר את המצבים האלה, שנראה שזהו, אי אפשר להתאושש מכזה דבר, הכל פה נחרב, הבית לא בסדר, הפרנסה לא בסדר, השכנים לא בסדר, האישה צועקת, הילדים עושים בעיות בחדר או בבית ספר, הגג יורד גשם דרכו, לפעמים כל הצרות ביחד באים על האדם, ועם כל זה גם אין לו שום דבר בפרנסה. זה כל ה... יש כאלה מצבים, הכל בא לאדם, אז צריך לזכור שברגעים האלה, היצר הרע רוצה להפחיד אותנו. רוצה להפחיד אותנו שזהו, סוף הסוף, החיים שלך, מקסימום, אולי אתה תהיה, אולי ניקח אותך, אתה רק בן 25, ניקח אותך לאיזה בית אבות או איזה הוסטל, תברך, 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 שם את החיים שלך, זהו, אין לך תקווה, אין לך שוב מציאות. צריך תמיד, מגיעים למצב הזה, צריך להבין, זהו. בסדר הבנתי זה מצב שאני לא יכול להתמודד איתו אז עכשיו אני הולך לשדה אני נוסע לקברות צדיקים אני רוצה להתפלל לזכור לברוח אל התפילה ולהתבודדות. אמר שלפני כמה ימים ניגש אל היהודי שבדיוק עובר עליו הכל. כל מה שעכשיו אמרנו הכל עובר עליו. הכל זה. הוא אמר לי תשמע אני לא יודע מה לעשות. הוא אמר לי תגיד לי מה לעשות. אמרתי לו מה אני מה יש לי רוח הקודש אני נביא מאיפה אני יודע להגיד לך מה לעשות. אתה בבעיות אתה יש לך כאלה בעיות אי אפשר להתמודד איתן אז הוא אמר מה אתה עוזב אותי זהו אתה מייאש אותי? אמרתי לו לא, אני אמרתי לו אני מתכוון להגיד לך אל תתמודד עם הבעיות לך לקבר רחל לך לח לכותל לך לשמעון הצדיק כל יום ואתה תראה פתאום איך הכל מסתדר וברוך השם הוא קיבל את זה אז עכשיו הוא הולך כל יום אז זה זה מה שרבנו אומר שבאמת אם יהודי זוכה לדעת את זה אז היצע רע לפעמים עושה את עצמו גדול עד השמיים כלומר הבעיות נראות גדולות עד השמיים אי אפשר לפתור אותן מה הוא רוצה שנאבד את היישוב הדעת, שנאבד את האמונה ואת היישוב הדעת. ברגע שאדם זוכה לזכור את הנקודה הזאת, הוא רק רוצה להפחיד אותי. אבל לפני כמה שנים ש... שמעתי מאחד מהצדיקים שבדורנו, שהוא אמר, איך אדם מתחזק באמונה, שאדם מסתכל אחורנית על החיים שלו, והתבונן כמה פעמים הוא כבר היה... הוא הרגיש שהוא רגל אחד על הקרקע, רגל אחד כבר, כבר בתהום, עוד מעט הוא נופל והוא לא רואה שום דרך. והפלא הגדול שאנחנו לא שמים לב שכל הבעיות מסתדרות ואנחנו לא שמים לב בכלל איך זה מסתדר פתאום אדם מוצא את עצמו כבר עבר את הגשר הקדוש ברוך הוא עושה נס ועוד נס בתוך נס שהוא מסתיר מאיתנו את הנס זה, הוא מסתיר מאיתנו בכלל איך הוא עשה פתאום אדם שוכח את זה פתאום אדם לא שם לב אז זה כל זה זה, זה, זה מה שרבנו אומר זה ניסיונות של אמונה זה, זה, זה מה שרבנו אומר פה ואז מלך השדים ראה את הכוח הגדול של החכם שזה הכוח של הצדיק ואמר לו אני אתן לך אני אתן לך ספר ובספר הזה כתוב סודות גדולים מאוד סודות גדולים מאוד של עניין השדים אה, לא אנחנו לא יודעים מה זה ברוך השם אנחנו לא מבינים בזה הוא יתן לו ספר שיש בזה הרבה סודות ובספר הזה לא תהיה ניזוק אף פעם מאחד מאיתנו זאת הש, השין דלת המזיקים כבר לך לא יכולים להזיק יותר החכם קיבל את הספר הזה ואז לפני פטירתו הוא קרא לבן שלו, החכם קרא לבן שלו, ואמר לו תראה יש לי כזה ספר אני נותן לך את זה בירושה ואני אומר לך אף פעם אל תשתמש בספר הזה קיבל את זה, הבן של החכם קיבל את זה אחר כך זה, הבן של החכם עמד לפני פטירתו, נתן את זה לבן שלו, זה כבר הנכד של החכם ואותו דבר אמר לו גם כן תראה שאתה יכול להשתמש בספר הזה אבל אני אומר לך אף פעם אל תשתמש בו, תלך תמיד רק באמונה, אל תשתמש בספר הזה הנכד של החכם קיבל את זה ובאמת היה לו, היה לו אפשרות הוא היה צדיק היה יכול להשתמש בספר הזה אבל הוא קיבל צבא האבא שלו והסבא אמרו לא להשתמש בזה הוא אמר אני לא אשתמש בזה יום אחד רבנו מספר שהיו לו בנות לנכד הזה היו בנות גדולות להשיא אותם והיה לו קשיים בזה ואז הוא אמר לעצמו אולי אני אשתמש בספר הזה לטובה כדי שיעזור לי לדאוג לבנות, שאני אוכל לדאוג לפרנסה של הבנות ואז רבנו אומר כך, הוא אמר ויעץ ויעץ בדעתו, ויעץ בדעתו של להשתמש בספר הזה והוא לא היה יודע שהם מפתים אותו מי זה הם מפתים אותו? רבנו אומר יש מדברים יש מדברים שבאו אל הנכד של החכם ואמרו לו כדאי לך להשתמש בספר הזה והוא לא ידע שזה המדברים. הוא חשב, רבנו אומר, הוא חשב שליבו מייעצו להשתמש בזה. והוא לא ידע שזה המדברים. אז זה קצת צריך להבין מה הכוונה. מי זה המדברים האלה? אם המדברים האלה זה משהו מבחוץ לו, ובאים אומרים לו תשתמש בספר, אז למה הוא חושב שליבו מייעצו, כאילו זה בא מעצמו. אלא רבנו אומר פה דבר מאוד מאוד עמוק. לפעמים היצר הרע מתלבש באדם ובתוך האדם הוא נותן לו מחשבות ועד שהאדם לא יודע האם זה באמת בא מצד היצר הרע שנקרא פה המדברים או שזה באמת ליבו מייעצו כלומר זה בא מצד האמת ויש מחשבות יש מצבים כאלה שאנחנו באמת לא יודעים מי מדבר איתנו אנחנו שומעים שיחות בתוכנו מדברים בית, בתוכנו מדברים איתנו דברים ואנחנו לא יודעים באמת מי המדבר בתוכנו האם זה באמת בא מצד הטוב או מצד מייצר הרע ואז הוא סבר שליבו מייעצו, שזה בא מצד הטוב. הכוונה, העצה להשתמש בספר הזה, זה בא מצד הטוב. והוא לא ידע שזה המדברים, ואז הוא, <coughs> ואז היה לו איזה ספק, הוא היה לו איזה ספק, ונסע לאביו זקנו, לסבא שלו, ולקבר שלו, והשתטח על הקבר ואמר, שמכמעט שיש לנו צבא, השארת לנו צבא לא להשתמש בספר הזה. רק שיהיה לנו אמונה בשם יתברך, ואתה הלב שלי מפתה אותי להשתמש בספר הזה. אז אני לא יודע, האם זה אמת או לא אמת. אמר לו הזקן הנפטר, ענה לו, ענה לו הזקן הנפטר, אף על פי שיש לך כוח להשתמש בו בקדושה, מוטב שיהיה לך אמונה בשם יתברך, ואל תשתמש בו. והשם יתברך יעזור לך וכן עשה, וכן עשה הה... הנכד, קיים את זה. פה, הנקודה הזאת, רבנו מלמד אותנו פה, נקודה מאוד מאוד חשובה, יסוד מאוד מאוד גדול. אנחנו הרבה פעמים בכל מיני מצבים שלנו בחיים, אנחנו מנסים להבין את המצב, להבין את המציאות ולהחליט באיזה דרך ללכת. אני עושה את זה הרבה פעמים קורה לנו. אדם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה, והמתנה זה חוכמה ושכל, אנחנו משתמשים בחוכמה ובשכל לדעת בכל מיני מצבים, איך להתמודד עם הדבר, איך להסתכל על הדבר. איך, באיזה דרך ללכת, מה העצה שאני צריך בדבר הזה. רבנו אומר, בוודאי שהאדם צריך להשתמש בשכלו, הקדוש ברוך הוא חנן אותנו בשכל כדי שנשתמש בו. אבל רבנו אומר, אבל תדע, צריך להיזהר בזה מאוד. מדוע צריך להיזהר בזה מאוד? כי אין האדם יודע מי מדבר בתוכו. האם זה המדברים, או שבעצם זה צד הטוב שבתוך האדם. ואף פעם אנחנו לא יכולים לדעת, אדם לא יכול להיות בטוח בעצם מי מדבר בתוכו. לפעמים המדברים שזה בעצם היצע הרע שבתוכנו לפעמים היצע הרע בא ואומר לנו וזה הדבר הכי קשה הוא אומר לנו על דבר מסוים שזה מצווה גדולה מצווה גדולה לעשות איזה דבר מסוים והאדם לא יודע שזה בכלל יצע את היצע הרע והוא רוצה להפיל אותך היו הרבה מחלוקות על דוד המלך כל מי שחלק על דוד המלך היו אנשים גדולים, אנשים גדולים בתורה. הם היו בטוחים שהיצר הטוב, החוכמה שלהם מלמדת אותם שצריך לחלוק על דוד המלך. אותו דבר היה על משה רבנו. בעזרת השם נגיע לפרשת קורח והמרגלים בעוד כמה חודשים. אז אנחנו נראה את זה, שקורח היה אדם פשוט. קורח כתוב בזוהר הקדוש היה הכי גדול בשבט הלוי בדור המדבר. היה אדם מאוד מאוד גדול. קורח האמין באמונה שלמה שחייבים לחלוק על משה רבנו שמשה רבנו שקרן רמאי עושה, עושה כל מיני דברים לא, שלא כשורה 250 מחכמי ישראל באותו הדור הוא פיתה אותם להאמין בזה הוא הצליח להסיט אותם להאמין בזה אז רבנו אומר זה הנקודה של המדברים המדברים זה היצרה שנותן לנו מחשבות כביכול זה כאילו כביכול מישהו מדבר בתוכנו ופה אנחנו לא יודעים מה לעשות מה האדם יעשה איך אנחנו נדע, ואיפה נדע, אם עכשיו, מה שאנחנו חושבים, או מה שאנחנו מסתכלים, האם זה בא מצד היצר הטוב או מצד היצר הרע? איך האדם ידע את זה? אז פה למעשה רבנו אומר, הוא מלמד אותנו את היסוד של זה. רבנו אומר, באמת אתה לא יכול, אתה באמת לא יכול לברר את זה. למה? כי כל מה שאתה, אתה לא תדע אם זה אתה ב... המחשבות שלך עכשיו הן מצד היצר הטוב ומצד היצר הרע. ומה שלא תיכנס בזה, ותשתדל לנתח את הדברים, לא תדע. אתה, אתה אף פעם לא תדע כי זה מאוד מבלבל כי זה בתוך האדם אז אומר רבנו מה עשה הנכד הזה מה הוא עשה כדי לברר הוא נסע לקבר של, של הסבא שלו והתפלל שם אז אומר רבנו קודם כל זה העניין של התפילה וקברות צדיקים צריך לדעת אדם הוא נוסע שאדם יש לו איזה ספק אז אם הוא יכול אה, לנסוע לקבר של צדיק מאוד מאוד כדאי לעשות את זה זה עצה נפלאה מאוד ממי למדנו את זה פה רבנו מספר בסיפור אבל איזה מקור יש לנו לדבר הזה? מקור מאוד ידוע. כלב אני יפונה, בדיוק, כלב אני יפונה. ואם נדייק, הרי עצת המרגלים, זה היה עצה מאוד מאוד קשה לברר אם היא הייתה אמת ושקר. שלא נחשוב לרגע המרגלים באו, ראו את הארץ, פחדו, נבהלו, באו, אמרו אי אפשר לכבוש את זה, זה לא כך היה. למרגלים היה סברה ושכל גדול מאוד. מאוד מאוד גדול מצד הקדושה כביכול שלא צריך להיכנס כרגע לארץ היה להם סבבה זה לא היה מאוד מאוד לא פשוט היה וכלב בן יפונה הרגיש שיש לו ספק הוא לא ידע הוא הלך איתם בדרך בארץ ישראל ארבעים יום וארבעים לילה היה לכלב בן יפונה ספק האם הם אומרים אמת או שלא או שהם טועים הוא, הוא בעצמו לא ידע את זה מה אנחנו רואים מה עשה כלב בן יפונה כלב בן יפונה עזב את המרגלים הלך לחברון לקברי האבות והתפלל במערת המכפלה, התפלל במערת המכפלה שאברהם אבינו, הוא כיוון דווקא לאברהם אבינו, שאברהם אבינו ייתן לו את העצה האמיתית, האם יקשים למרגלים או לא יקשים למרגלים. אז הזוהר הקדוש שואל שאלה, הזוהר בפרשת שמות שואל שאלה, אומר מי התיר לכלב בן יפונה לעזוב את המרגלים וללכת לחברון? מה זה היה חברון באותה תקופה? חברון זה אומר הזוהר הקדוש זה היה מקום של קליפות, של כוחות טומאה כאלה גדולים, שכל מי שנכנס מצד הקדושה לחברון בוודאי מת שמה. מרוב הטומאה היה שם כוחות של טומאה נוראים. זה נקרא הענקים היו שמה. אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה, אבל זה דברים קשים מאוד. שואל הזוהר הקדוש, מי התיר, מי התיר לכלבת ונפונה, לעזוב את המרגלים וללכת לחברון? אתה מסתכן בנפשך. אומר הזוהר הקדוש, מן הוא בדוחקה לא מרגיש מידי. מי שנמצא בדוחק, בדוחק בדוחק בנפש לא רואה שום דבר, זאת אומרת הוא, הוא לא ראה שום דבר בעיניים כלב בן יפונה, כמו שאנחנו אומרים היום, בלשון שלנו היום לא ראה כלום, לא ראה בעיניים כלום, הוא ראה את, את הדוחק שלו, עזב את כולם, הלך למערת המכפלה והוא התפלל, למה דווקא לאברהם אבינו? אומר רבנו אריה הקדוש, שכלב בן יפונה היה גלגול של אליעזר עבד אברהם, ומכיוון שהוא היה גלגול של אליעזר עבד אברהם, הוא בא לאברהם אבינו, אמר לו אברהם תראה יהושע בן נון תלמיד של משה הוא בירך אותו שהוא לא ייכשל אני הייתי תלמיד שלך תברך אותי שאני לא ייכשל ובאמת אברהם אבינו סייע לכלב בן יפונה להתנצל מעצת המרגלים אז לפני כמה שנים מישהו שאל אותי שאלה הקשה קושייה כלב בן יפונה יש לך ספק אם ההיצע של המרגלים אמת או לא אמת ואתה בדוחה גדול מזה מה אתה צריך לעזוב את המרגלים ללכת עד חברון להתפלל במערת המכפלה הם הולכים לישון בלילה הם היו הולכים בשדות, ביערות, אז היה ארץ ישראל הרבה שדות יערות, הם ריגלו את הארץ, לך, נגיד למרגלים, לילה טוב, לך תעשה שש שעות התבודדות, כמו שהרב ברלנד אומר, לעשות שש שעות התבודדות, תעשה שש שעות התבודדות, כל לילה, ותגיד, אמת, האם עצת המרגלים אמת או לא אמת? למה אתה צריך לעזוב אותם? ולעודד עד מערת המכפלה. אז הרואים מפה, מהקושייה הזאת, התשובה היא שרואים שכשאדם יש לו ספקות, אין מקום יותר טוב לברר את זה מקברות צדיקים. זה מפה אנחנו רואים, של... אפילו הוא יכל, הוא יכל כל לילה בלי להסתכן, בלי לעזוב את המרגלים, במקום במקום עצמו לעשות שש שעות התבדדות, הוא היה יכול להינצל מזה. אבל רואים בן יופיוני הבין, אני צריך פה סיוע של נשמה של צדיק שתעזור לי. וגם זה מה שרבנו אומר פה, שלנכד היה ספק, הוא הלך לסבא שלו. היה לסבא שלו שהיה צדיק ש... שיעזור לו ובאמת הוא עזר לו. ובאמת רבנו בעצמו קיים את הדבר הזה. רבנו בעצמו היה הולך לסבא שלו הרבה, היה הולך לפהל בקבר של סבא שלו. מי זה היה הסבא שלו? הבעל שם טוב. סבא הבעל שם טוב היה סבא של רבנו. אתם יודעים רבנו נולד בחדר של הבעל שם טוב. אימא של רבנו קראו לה מרת פייגה, היא קיבלה בירושה מאימא שלה שהייתה הבת של הבעל שם טוב את הבית של הבעל שם טוב. אז רבנו למעשה נולד בחדר של הבעל שם טוב ושם הוא גדל. בבית של הבעל שם טוב הוא גדל. אז הוא היה ילד אז אנחנו מתחילים להיכנס לספקות בגיל שלושים אולי בגיל... מתי שקצת מתחילים לקבל שכל אבל רבנו כבר בגיל שש היה לו ספקות הרי הרגיש שאני לא יודע מי מדבר בתוכי היצר הטוב היצר, הרע מה הוא היה עושה אז הרבנו בעצמו סיפר הייתי הולך בלילות הייתי הולך לקבר של סבא שלי משתתה עכשיו הייתי אומר לו סבא תן לי עצה טובה אז רבנו הלכה למעשה קיים את הדבר הזה אצל הבעל שם טוב רבנו אז, ה... אז ה... זה רבנו מלמד אותנו את הנקודה הזאת ש... וזה יסוד מאוד מאוד גדול, אף פעם שאדם לא יהיה בטוח בדרכו, אלא יש לך איזה עצה ובפרט בפרט שתמיד צריך לדעת איפה הכי הרבה היצר רוצה להטעות אותנו באיזה מחלוקת על מישהו, ברגע שיש לאדם, מטבע הדברים אנחנו עוד לא צדיקים כמו, כמו רבנו, כמו הרבי שמעון או כמו הבעל שם טוב שאין לנו שום הקפדה על אף יהודי ו... די מהר אנחנו כבר מגיעים למצב שאנחנו יכולים להקפיד על מישהו, מישהו קצת מרגיז אותנו כבר אנחנו מקפידים עליו, במהר מאוד אנחנו מגיעים להקפדה, אז הרבה פעמים היצע הרע מתלבש בתוכנו, ואומר לנו תדע לך מצווה גדולה מהתורה, מששת ימי בראשית, מאז שנברא העולם, מצווה גדולה על יהודי כזה לחלוק, ואם אתה לא תחלוק עליו, אתה למעשה ספק אם יהיה לך חלק לעולם הבא, זה יומם ולילה אתה חייב לפגוע בו, לראות את כל העצות, איך ל... מה זאת אומרת למה? מה זאת אומרת למה? הנה אני מראה לך, אני מראה לך דברים ברורים, אתה לא מבין כזה יהודי ודאי שצריכים לחלוק עליו. עכשיו צריך לדעת פה כלל גדול מאוד, עיקר הבעיה עם המדברים זה במחלוקת, צריך לדעת, עיקר הבעיה, הבעיה אלינו המדברים בתוכנו ואומרים לנו מצווה גדולה, להשמיד, להרוג ולאבד את היהודי הזה, ואם תאכל את כל המשפחה שלו, רק אל תמחו לו ואל תסלח לו, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. אז אז הבן אומר פה המדברים הם אוהבים לדבר הרבה בעניין הזה, זה הם אוהבים הרבה לדבר. עכשיו בא הבן אדם אומר רגע אתה אומר שיש צד שזה המדברים תראה אני רואה פה, זה, תראה אני, אני ממש רואה הנה אני רואה פה מציאות ברורה ודאי שכזה בן אדם איך שאני רואה את זה ודאי שחייבים לה, להשמיד אותו להרוג אותו לאבד אותו מן העולם זה חיוב גמור והוא מראה לך פה מציאות שאתה לא יכול להתווכח עם המציאות הזאת. צריך לדעת אני אמר, אמרתי פעם שהיצר הרע הוא לא, הוא מלאך, הגמרא אומרת, הוא מלאך, הוא לא בן אדם. אם הוא היה בן אדם, הוא מקבל את הפרסים של הבימוי הכי טובים בעולם. אין, אין במאי כמוהו בעולם. הוא יכול לעשות כאלה סרטים. היצר הרע, שהוא מראה לבן אדם מציאות מוחלטת. לא יכול להיות שזה לא כך, וכל המציאות שהוא מראה לו זה בכלל שקר. בכלל עניין אחר לגמרי. הדוגמה לדבר, עם ישראל, ארבעים יום אחרי מתן תורה, כולם עומדים... עדיין למרגלות הר סיני אתם שמעתם אנוכי השם אלוקיך לא ילך אלוהים אחרים על פניי מפי הגבורה שמעתם את זה מפי הקדוש ברוך הוא מי, מי, מי הביא אתכם לדבר הגדול הזה מי יוציא אתכם ממצרים משה רבנו מה מראה היצרה לעם ישראל את ההלוויה של משה רבנו בשמיים מדרש ידוע מדרש ידוע שישים ריבור גברים מעל גיל עשרים חוץ מהנשים והילדים זה כלומר מיליונים מיליונים של אנשים רואים את ההלוויה של משה רבנו בשמיים הייתה כזאת הלוויה? משה רבנו לא מת משה רבנו בכלל קיבל את התורה הוא לא מת לא הייתה הלוויה לא שום דבר שימו לב איזה תפאורה איזה סרט הוא עשה פה שעם שלם מיליונים מיליונים רואים בעיניים שלהם את ההלוויה של משה רבנו בשמיים ואין כזה דבר בכלל אין מציאות כזאת בכלל זה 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 גרם לחטא העגל הדבר הזה בגלל זה הלכו ועשו עגל מי שעשה. מכאן אנחנו לומדים שהיצר הרע יש לו כזה כוח להטעות את האדם שהוא יכול להראות לאדם מציאות מסוימת ואתה בטוח אתה מוכן לחתום במאה אחוז זה מציאות אמיתית וזה לא נכון זה בכלל לא זה בכלל עניין אחר לגמרי אתה לא רואה פה דברים אתה לא, אתה לא רואה שום דבר לכן רבנו אומר כמה צריך להיזהר ומה קורה כשאנחנו מגיעים למצב כזה קודם כל ברגע שרוצים לחלוק על יהודי מיד להתחיל לחשוד אולי זה המדברים אולי זה במקרה מצווה מדאורייתא ומי שנותן לי את המחשבות זה רבנו וזה משה רבנו ארי הקדוש נותנים לי את המחשבות האלה אבל לפני שאתה מחליט משהו קודם כל תראה תדע קודם כל תפילה השם תעזור לי לא לטעות לא ליפול לא פה בפח ואם אפשר לנסוע לקברות צדיקים נסוע לקברות צדיקים אם אי אפשר אז רעת בתפילה והעיקר זה כלל גדול מאוד לא למהר בהחלטות שלנו בעניינים בהרבה דברים במקום אם זה בפשטות עכשיו ללמוד להתחזק או דברים שחייבים בסדר אבל כל מיני דברים שיש בהם ספק ובעיקר בעיקר שם היצר נכנס הכי הרבה בדבר שנוגע, שנוגע למחלקות על מישהו אחר לפני כמה שבועות לפני כמה חודשים הייתי באיזה בעל של שלום בית אז הבעל בא ואמר לי תשמע אני רוצה להגיד לך זה ברור שאני צריך להתגרש ממנה, זה ברור, זה בכלל אין פה שום, שום ספק. אמרתי לו, למה אין שום ספק? הוא אמר לי, ישר הוא אמר לי, 13 תירוצים, 13 עשרה תירוצים, סליחה לא תירוצים, סיבות, סיבות, סיבות מוצדקות, למה הוא צריך להתגרש ממנה? אחר כך, מכיוון שהוא קיבל קצת עוד מוחין, קיבל עוד גדלות מוחין, כשהוא דיבר איתי אז הוא קיבל גדלות מוחין, כי הוא אמר 13 סיבות זה כנגד י"ג מידות של רחמים, ירד לו מוחין חדשים, הוא תוך חצי שעה הגיע ל-48 סיבות, למה הוא צריך לגרש אותה. למה דווקא 48? כי האיש הוא מצד המוח. מוח, מ ח, זה 48, לכל יהודי, לכל, לכל איש יש 48 סיבות למה צריך לחלוק על השני. אם זה על אשתו זה יורד מהר מאוד. בדרך כלל יש 32, היא כנגד לב, לב, זה ל"ב, זה 32. זה 32 ו-48 זה ביחד 80 סיבות למה פה צריך להרוס את הכל. אמרתי לה, אותו יהודי אמרתי לו אני אגיד לך איזה עצה וכלל שקיבלתי מאחד מהצדיקים מאדמו מפוריסוב אמרתי לו תדע לך כל פעם שאתה כועס ומקפיד אמרתי לו ככה כל פעם שאתה כועס ומקפיד תדע במאה אחוז לא אמרתי לו אמרתי לו לא בתשעים ותשע אחוז במאה אחוז מה שעכשיו אתה חושב זה טעות זה לא אמת האדם ברגע שאדם קצת כועס ומקפיד הוא כבר לא יכול לראות את האמת הכעס וההקפדה כבר מבלבל את האדם מלראות את האמת אז אמר לי אז מה אני אעשה אז אמרתי לו אני אגיד לך אני אגיד לך מה שאני עשיתי פעם פעם אחת כעסתי על אשתי ו... ובאתי לזה, להוכיח אותה הכעס הזה ואז נזכרתי מה שאמר לי האדמו"ר מפריסור אז עכשיו לשתוק לא יכולתי כעסתי הייתי אש לא יכולתי לשתוק אה... לדבר אני לא יכול לדבר אני הולך לדבר שטויות לא ידעתי מה לעשות אמרתי לאשתי אשתי תשמעי אני כרגע כועס אני מגלה את דעתי, כל מה שאני הולך לדבר עכשיו זה שטויות, עכשיו אני מתחיל לדבר, אני הולך לדבר שטויות, אבל תדעי, זהו, אז אמרתי לאותו בעל, תראה, אתה כועס על אשתך, תעשה גילוי דעת, תגיד לה, תראי, אני עכשיו הולך לדבר שטויות, ואני לא יכול לעצור בעצמי, עכשיו חצי שעה אתה הולך לשמוע שטויות, זהו, בדרך כלל זה עוזר מאוד לשלום בית, אז אם אתה מסכן, מה אני יכול לעשות, אני מרחמת עליו, הוא... ברוך השם שהוא מבין שעכשיו הוא הולך לדבר שטויות, אז זה, זה הכל, העניין של המדברים אז לכן צריך לדעת כלל קודם כל בעניין של מחלוקות כל פעם שרוצים לחשוב משהו לא טוב על יהודי מיד להתחיל לחשוד זה אם שזה לא המדברים שמתחילים להכניס לנו את המחשבות האלה דבר נוסף זה שאדם במצב רגשי חזק זה כלל גדול מאוד ברגע שאדם במצב רגשי חד... חזק מה זאת אומרת הוא כועס הוא עצוב הוא מפחד הוא נרגש מאיזה דבר בסדר, אנחנו בני אדם, זה עובר על כולנו, אבל לדעת, במצב רגשי סוער, אמת אנחנו לא יודעים. זאת אומרת, לדעת כלל גדול מאוד. כי ברגע שאנחנו נמצאים באיזה מצב רגשי, כל מה שנחשוב, נדע כלל גדול מאוד. זה כלל ודאי. כל מה שאנחנו הולכים לחשוב עכשיו, זה טעות. טוב, תחשוב, לא נורא. תחשוב הרבה דברים. אתה יכול גם לכתוב, זה אדרבה, זה טוב שגם תזכור את כל מה שאתה חושב. למה? שתצא מהמצב הזה, לפחות תדע מה לא האמת. שכל מה שחשבת זה לא אמת, לפחות אתה יודע, התחלת לברר את האמת, וכרגע אתה יודע מה לא אמת. אז זה מה שרבנו מלמד אותנו, את היסוד, את הכלל הגדול הזה, הדבר, של העניין של המדברים, אבל בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, וכשאדם רוצה את האמת, ובפרט בהתקשרות עם הצדיק, לאט לאט עוזרים לאדם, לאט לאט עוזרים לאדם לצאת מהמצב הזה. אחד הדברים שרבנו מלמד אותנו, שלמעשה תיקון המדברים, רבנו אומר פה שתיקון המדברים זה התפילה והקברות צדיקים אבל יש בזה עוד בחינה של תיקון המדברים זה ככל שאנחנו עם הזמן לאט לאט מתחילים לחשוב במחשבה, בדרך שהצדיק מלמד אותנו לפני כוונן אמרתי למישהו, הוא אמר לי תגיד מה, מה קורה באומן אז אמרתי לו אתה יודע מה זה אומן, אומן זה חנות לאופטיקה חנות לאופטיקה מאוד גדולה כל מי שבא מקבל משקפיים חדשות זה כל המחיר שאתה משלם על הנסיעה לאומן זה כדי לקבל משקפיים חדשות אז זה לא הבין אמר משקפיים חדשות אמרתי לו כן משקפיים חדשות להתחיל להסתכל על העולם על החיים שלך על החיים על האחרים על עצמך על כל מציאות החיים רבינו מלמד אותנו הוא נותן לנו שכל ודעת חדש איך להסתכל על, ה... על, ה... על המציאות ו... ככל שאדם זוכה לקבל בתוכו את הדעת של הצדיק אז האדם לאט לאט זוכה לתקן את העניין של המדברים. עד הצדיק, אז כולנו, כל מה שעובר אלינו ברוזי מדברים. אמרנו קודם, בעניין של המחלוקות, ההקפדה, השורש של זה, למה האדם כועס? למה האדם חולק על השני? כי, אנא, כי אנחנו מטבענו, אדם בטבעו, מסתכל על אנשים אחרים, מה הדבר הראשון שרואים? כשאדם בטבעו, מצד הטבע. אם, לא, אני לא יודע אם אדם משתדל לתקן את זה. ברגע שאדם מטבעו, אדם גדל, איך מסתכל על האחרים? הדבר הראשון זה השפיטה, לשפוט, לראות את הנקודות הלא טובות שבשני, קודם כל חייבים לראות את הנקודות, זה אפילו לא אחד שאני הולך לחלוק עליו, יכול להיות שכן שלי, אני מסכן, אני בכלל לא רוצה לדבר איתו, לא רוצה להכיר אותו, ותראה איזה בן אדם, הוא, תראה איך הוא, הוא יורד בבוקר, אני כבר רואה על הפנים שלו שהוא זה, זה, לא, מצד, זה לא, הוא לא מצד האמת, הוא לא מצד הטוב, אחר <laughs> אתה רואה, יש אנשים שכל הזמן שופטים את כולם כל כך שלילי, זה מסכנים, אז הם לא יכולים לראות שום דבר חיובי. וזה שורש של כל המחלוקות בעם ישראל. מאיפה זה מתחיל? מאיפה זה מתחיל? איך להסתכל על השני? איך לשפוט את השני? רבנו אומר, רבנו אמר, כאלה תורות, כאלה שיחות, גילויים נפלאים. יש תורה שרבנו אומר, חייבים ללכת איתה עד ביאת משיח צדקנו. מה זה התורה הזאת? רפ"ב, אזמרה לאלוקיי בעודי. מה היסוד שאמר רבנו אומר? והווה דן כל אדם לכף זכות, ותראה נקודה טובה, אפילו מי שהוא רשע גם הוא, תסתכל בו בנקודה טובה. ואחרי זה רבנו אומר, וגם על עצמך תסתכל בנקודה טובה. כמה, כמה חשוב היסוד הזה, שאדם יראה את הטוב שיש בו, עד שאתה לא תוכל לראות את הטוב שיש בך, גם לא תוכל לראות טוב שיש באחרים. וזה פלא שרבנו אמר על, על התורה הזאת, על היסוד הזה, הוא אמר, עם זה חייבים ללכת עד משיח צדקנו. אנחנו לא יודעים, אבל הנקודה הזאת, איך להסתכל על השני, אנחנו לא מדברים כרגע על מחלוקות, לא מדברים, אנחנו לא דיברנו עכשיו כרגע על מצב שמישהו, ראובן חולק על שמעון וכל מה שהוא רוצה זה רק להוציא איזה אקדח ולירות בו, לא על מצבים כאלה, לא על מצבים שעכשיו יש פה איזה מריבה, יש פה איזה שיחה, סתם אדם הולך, זה השכן שלי, זה הבן דוד שלי, זה, זה החבר של סבא שלי, על כל מי שהוא מסתכל תמיד יש לו ביקורת, תמיד זה לא בסדר וזה, זה לא בסדר וזה מאיפה זה נובע? זה נובע מהמשקפיים היסודיות של האדם. שהאדם במשקפיים היסודיות שלו לא יכול לראות טוב. באמת, אני אגלה לכם סוד, במי הוא לא יכול לראות טוב? בעצמו הוא לא יכול לראות טוב. הוא לא יכול לראות טוב בעצמו. אמרו פה נכון, הוא לא יכול לראות טוב בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. ואז הוא לא יכול לראות טוב גם באחרים. אני אספר לכם סיפור, שמעתי אותו בערך, את הסיפור הזה, ב... פעם פעם זה היה לפני שלושים שנה לא היה דיסקים היה קלטות היה, היה קלטות שמעתי את זה בקלטת מיהודי מרב אחד שקוראים לו הרב יחיאל יעקובסון שהוא אחד מה... למעשה המחנכים הכי גדולים בדור שלנו אדם מאוד מיוחד וזה מאוד מעניין שכל הדרך שלו בחינוך אז הרב יעקובסון אני שמעתי את זה לפני שלושים שנה סיפור שהיה כבר עשרים שנה לפני שאני שמעתי את זה זה סיפור שבערך לפני חמישים שנה קרה שהוא מספר ככה מספר הרב יעקובסון הוא אומר שפעם אחת הוא התחיל להיות מורה הוא היה אדם צעיר והוא חיפש עבודה בהוראה הכוונה בחינוך להיות מורה בבית ספר הפנו אותו לבית ספר בתל אביב ששם צריכים מחנך הוא הלך לשם כשהוא הגיע אז המנהל אמר לו כן תראה אנחנו באמת צריכים פה אוזר אנחנו צריכים פה באמת אה, מחנך אבל אני אגיד לך את האמת אני לא אכחיש את האמת זה היה ילדים בערך בגיל 14-15 מול אני לא אכחיש לך את האמת שהכיתה הזאתי תודה רבה, הכיתה הזאתי כל מורה שנכנס לכיתה הזאת מחזיק מעמד מחמש דקות והמתמידים ביותר יומיים כיתה שלא נשארים איתה אז אנחנו כל פעם מחליפים מישהו אז הרב יעקב סון אמר טוב הגעתי בוא ניכנס כבר אני פה הוא אומר נכנסתי לכיתה אחרי חמש דקות הבנתי בדיוק מה מנהל דיבר איתי הוא אומר כיתה בלתי אפשרית אי אפשר, אי אפשר לחנך כזאת כיתה אבל איך שהוא אמר עברתי את היום עברתי את היום הזה איתם הלכתי הביתה הוא אומר כשהלכתי הביתה אמרתי אי אפשר להישאר עם כיתה כזאת ואז הוא חשב, אומר, אבל הרגשתי צער, מה זה ילדים, ילדים יהודים, נשמות, הרי הם נשמות טהורות קדושות בפנימיות שלהם, אז מה, מה עושים איתם? אז עוד מורה אחד עוזב אותם אחרי יום, או לאכול יותר יומיים? ואז הוא אומר, התעורה בו נקודה. אמר, אמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה, איך להסתדר עם כיתה כזאת, אני לא יודע. אבל אתה בטוח יודע. אתה בטוח יש לך איזה דרך להסתדר עם כיתה כזאת. אז תגלה לי, כמה מה, תגלה לי את העצה, איך להסתדר עם כיתה כזאת. אומר, התפילה התקבלה. פתאום נפל לו רעיון. נפל לו רעיון. למחרת בבוקר הוא בא לכיתה, רבי הקורסון, הוא אמר להם, היום אנחנו מתחילים את היום בעבודה. שכל אחד יוציא דף ועט, וכל אחד ירשום את השמות של כל הילדים בכיתה, אבל, אבל לא את עצמו. זאת אומרת, כל אחד לא רושם את השם שלו, אבל רושם את כל השמות של כל הילדים בכיתה. אומר רק כך הוא אמר הם, הם כל כך הם לא הבינו כל כך, הם כל כך לא הבינו מה הם כל כך לא הבינו מה אני רוצה מהם שבסייעתא דשמיא הם באמת עשו את זה <laughs> זה, זה לא, לא, לא דבר רגיל שהם יעשו מה שהמורה אומר להם אבל פשוט הם הופתעו מאוד בסדר כל אחד כתב את השמות לאחר מכן אמר להם הר, הרב יעקבסון אמר להם עכשיו העבודה היא שכל אחד רושם לפחות דבר אחד טוב על כל אחד מה, מהילדים בכיתה הוא אמר להם מה זה דבר טוב פעם אחת הוא נתן לך מסטיק אתה רושם את זה, ראובן נתן לי מסטיק, פעם אחת נתן לי מסטיק, נתן לך פעם חצי שקל, תרשום חצי שקל, אז כל דבר טוב שראית בחבר שלך, והוא אמר לו, אבל כל אחד חייב לכתוב לפחות דבר אחד טוב, אפשר להוסיף, כל המרבה הרי זה משובח, אבל שכל אחד יכתוב לפחות דבר טוב. אומר הרב יעקב הילדים לא הבינו בכלל מה הוא רוצה מהם, אף אחד לא דיברו איתם ככה, אומר גם מרוב תדהמה הם עשו את מה שהוא אמר להם. עשו, כתבו, כל אחד כתב את הדבר הזה. אומר הרב יעקובסון, גמרו, לקח להם שעה, שעה וחצי לכתוב את זה. אספתי מכולם את הדפים, ואמרתי להם, עכשיו אני רוצה לקרוא לכם את הזה. והוא קרא דף אחרי דף, אבל אף אחד לא יודע מי כתב את זה. לא יודעים מי כתב את זה, רק הוא קורא להם מה כתוב שם. ראובן עשה מעשה טוב, שמעון ככה, יהודה ככה, עושה להם ככה, ודף אחרי דף. אומר הרב יעקובסון ככה, שנתיים נשארתי עם הכיתה הזאת. נשארתי שנתיים עם הכיתה הזאתי ולסיום הוא אומר אני רוצה לספר לכם מה היה הסיום של הסיפור הזה הוא אומר עברו עשר שנים מאז שהייתי בכיתה יום אחד כבר הוא התחיל להתפרסם בתור מחנך מאוד חשוב הזמין אותו בסיס של חיל האוויר הזמין אותו למסור דרשה לכל הבסיס בענייני חינוך הוא אומר באתי לבסיס היו שם כמה מאות אנשים מסרתי להם את השיחה אחרי השיחה ניגש אליי קצין קצין נראה ככה נראה מרשים, אומר לי כבוד הרב זוכר אותי? אמרתי לו אתה מאוד מוכר לי תזכיר לי, אומר לי אני פלוני פלוני מהכיתה, מהכיתה ההיא, אז הוא אמר לו, הוא מאוד שמח, הוא ראה אותו ככה מסודר, אומר לו הקצין הזה, הוא אומר לו תשמע כבוד הרב אני רוצה לספר לך משהו, אומר לו תדע לך, אותו בוקר שבאת ועשית לנו את הדבר הזה, אני רוצה להגיד לך באותו בוקר נולדתי, קיבלתי נשמה חדשה באותו בוקר והקצין הזה מסביר לו, הוא אומר לו לא תדע לך, אני גדלתי במקום שבחיים שלי, מהרגע שנולדתי, עד אותו בוקר, בחיים שלי לא שמעתי שאומרים לי איזה משהו טוב עליי. זה רק היה ביקורת, ואני לא בסדר בזה, ואני לא בסדר בזה, ואני לאט לאט באמת, הייתי בעייתי כזה. כי למה ילד, צריך צר להבין, ילד מאמין למה שאומרים לו. ילד אומרים לו הרבה פעמים, אתה לא בסדר, צריך להבין, הוא, הוא מבין שהוא לא בסדר. בן אדם מבוגר עוד יכול להתמודד עם זה, לחשוב אולי זה כן נכון, לא נכון, ילד לא יודע, מה שאומרים לילד הוא מקבל, אומרים לילד עשר פעמים, אתה שובב, אי אפשר לסמוך עליך בשום דבר, צריך להבין הוא גדל, אני שובב, אסור לי לסמוך אסור לסמוך עליי בשום דבר, אומר כל כך הרבה אמרו לי שאני לא בסדר, אני הבנתי אני לא בסדר, וזהו, ניטי בעייתי, כי אמרו לי זה אני חייב להיות ככה, הסבירו לי שזה מה שאני, אומר באותו בוקר אומר, פעם ראשונה בחיים שלי, אני שומע דברים טובים עליי. שאת, אתה מקריא מה שאמרו, אני שומע דברים טובים. ככה אמר לו, אמר לו, תדע לך, קיבלתי נשמה באותו בוקר, כל החיים שלי, הוא סיפר לו, התחתנתי, אני לא זוכר, יש לו, היו לו כבר שניים או שלושה ילדים, אבל יש לי עבודה קבועה פה בבסיס. הוא אומר, כל הכוחות שלי להתמודד עם כל הדברים שלי בחיים, הכל בא מאותו הבוקר הזה, מאותו הבוקר הזה, הוא מספר לו. אז ה... הרב יעקב סנא דיבר אז מה זה תורה רפ"ב מה שרבנו אומר כמה אנחנו צריכים לדעת להסתכל על עצמנו להסתכל על האחרים וזה שלוש נקודות שלוש בחינות שצריך להסתכל בעין טובה לשפוט לקו זכות זה את עצמנו את האחרים ואת הקדוש ברוך הוא גם את הקדוש ברוך הוא צריך לדון לקו זכות מדוע? מדוע? מה אנחנו לא דנים את הקדוש ברוך הוא לקו זכות? אומר הביאור הליקוטים, לא, לא תמיד אנחנו מדדנים אותו לכף זכות. מה זאת אומרת? מתי לא דנו אותו לכף זכות? אומר ביאור הליקוטים, תראה, יש יהודי, ברוך השם, משפחה ברוכת ילדים, יש לו איזה שישה, שבעה ילדים, הוא דואג לפרנסת הבית, הוא אדם אחראי, גם לומד בערב, הוא מסתדל. כל חודש קבוע חסר לו שלושת אלפים שקל ב לזה, לכל המשפחה. קבוע כל חודש. היהודי הזה אומר, אני לא מבין. מה, מה הבעיה? מה הבעיה לקדוש ברוך הוא לתת לי עוד שלושת אלפים שקל? מה ביקשתי? לא רוצה עכשיו לא להיות עשיר גדול, לא רוצה להיות טרוטשילד, רק תן לי שלושת אלפים שקל. אז לפעמים האדם מרגיש כעס או עצבות מזה שאין לו את זה. אומר הרב דסלר במכתב מליהו, הוא אומר, מה זה הכעס העצבות הזאתי? אתה לא מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אתה חולק עליו, אתה לא דן אותו לקו זכות, אתה לא מסתכל שבעצם גם החסרונות שלך זה, טוב, זה, זה לטובה גדולה מאוד. אז אומר, הרב דסר אומר, שאנחנו צריכים לדעת, שורש הכעס או העצבות של כל הכעסים בעולם, זה בעצם שאנחנו בשורש שלו, אנחנו לא מסכימים עם, עם מה שהקדוש ברוך הוא עושה. האדם לא יודע להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על מה שהוא עושה איתו, לכן הוא מגיע למצב של כעס ועצבות. עכשיו מה, אומר הרב דסר בעצמו, הוא אומר, אבל לא נעים לנו לכעוס ישירות על הקדוש ברוך הוא, מה נריב איתו, אני עליו, לא זה, לא נעים. אז אומר הרב דסר, מה עושה האדם? הכוונה המנגנון הפנימי באדם, אין שום בעיה. אל... שבע מיליארד איש חיים בכדור הארץ, אני תמיד אמצא מישהו שנכעוס עליו. אז <laughs> את הכעס הזה, שלא לי נכעוס על הקדוש ברוך הוא, בעיה למצוא? זה בדרך כלל ככה, מי שנשוי זה הכי קל. אישה תמיד לא בסדר. לא, לא, לא סליחה, לא תמיד. בש... בשני, שלישי וחמישי היא לא בסדר, אז נחכה ליום שני שהיא לא בסדר, נוציא את כל הכעסים עליה. אם האדם עדיין לא נשוי, אז ההורים שלו לא בסדר. אם ההורים שלו בסדר אז האחים שלו לא בסדר אם האחים שלו בסדר מה הבעיה אני לא אמצא מישהו מהשכנים לא בסדר אם במקרה הוא גר בשכונה הכי טובה בעולם כולם בסדר אז, אז נתניהו לא בסדר מה זה בעיה לכן אמרתי למישהו לכן יש שבע מיליארד איש בכדור הארץ תמיד נמצא מישהו שהוא לא בסדר זה בעיה מה כולם יכול להיות שבע מיליארד יהיו תמיד בסדר אז גם אם נתניהו בסדר אז טראמפ לא בסדר אם טראמפ בסדר פוטין לא, נמצא כבר מישהו דש לא בסדר, לא משנה, העיקר להוציא את הכעסים על מישהו. אבל באמת, אומר הרב דסלר, כל הכעס הזה, באמת, בשורש הפנימי שלו, אתה לא מסכים עם הקדוש ברוך הוא, אתה חולק עליו, אתה, בנפש האדם אומר, מה הבעיה לקדוש ברוך הוא? לתת לי שלושת אלפים שקל, לא רוצה אפילו שקל אחד יותר, אבל רק לא כל חודש להתמודד עם החסרונות האלה. אז זה, זה מה שרבנו מלמד אותנו את היסוד הזה, כמה האדם צריך ללכת עם עין טובה בשלוש בחינות. לימוד זכות על עצמו על אחרים ועל הקדוש ברוך הוא זה להתחיל להסתכל ללמוד זה ממש המשקפיים הראשונות הכי חשובות שקונים באומן לכן חייבים עם אדם למה למה נוסעים מישהו אמר לי רבנו אמר פעם אחת הוא הבטיח לנו מי שיבוא יגיד תיקון הכללי כבר הוא יעשה לו טובה נצחית למה צריך לנסוע כל פעם אמרתי לו מה זאת אומרת אתה קיבלת את משקפיים אתה מדי פעם בפעם צריך לעשות בדיקת עיניים אולי צריך לשנות לך את המשקפיים אתה חייב לבוא כל פעם לאופטיקה לראות אולי אתה צריך לחדד איתה אולי כבר אתה יודע עם הזמן טשטושה לך קצת הראייה תחזור לא, לאופטיקאי באומן הוא יחדד לך את הראייה מה הוא יחדד לך את הראייה? לראות איך הכל לטובה כי אפשר לשכוח את זה שנה אתה יכול לראות שהכל לטובה אחרי שנה קרה משהו זהו שכחת שהכל לטובה אתה אומר לא זה לא זה לא זה לא על זה לא נאמר לא, אדם יכול ללכת שנה שלמה ולראות ולעבוד על זה שהכל לטובה אחרי שנה יהיה מקרה שהוא יגיד זה לא יכול להיות הדבר הזה. איפה למדתי את זה? הייתי לפני כמה שנים בבעיה של שלום בית. אז הבעל אומר אשתי ככה וזה ובא בטענות. אמרתי לו כן, אתה צודק. אבל תגיד לי, מה עם התורה, הוא חסיד ברסלד מתבודד, אמרתי לו מה עם התורה של רבנו, שרבנו אמר אבל אתה יודע, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידו וישתוק, לקבל באהבה, אולי קצת היא עוזרת לך משמיים, צריך להזדקק קצת אז אתה לא רוצה לקיים את התורה ישמע בזיונו אדום וישתוק הרי רבנו אומר זה עיקר התשובה אמר לי נכון מה שרבנו אמר זה האמת לאמיתה אבל תדע לך בכל כלל יש יוצא מן הכלל פה אסור לי לשתוק על הדבר הזה לא רבנו לא התכוון פה לאשתי באשתי הוא לא התכוון שאני אשתו אז זה אז את תמיד כמה שאדם יעבוד על נקודות האמת היצרה תמיד יבנה לו עוד מהלך חדש ח, חדש להעמיד את האדם בניסיון זה, וזה מישהו חושב שהוא התפטר זה רק את, תדעו לכם עד שאתם לא שומעים באוזניים תקיעת שופר שכל העולם שומע את זה ואז רואים כתוב בשמיים ברוך הבא מלך המשיח אני רוצה להגיד לכם עד אז היצע הרע לא מתפטר כי לפעמים נדמה לאדם שהוא התפטר הוא נחלש כבר אין לו כוח דחיתי אותו כל כך הרבה היצע הרע הוא החסיד ברסלב הראשון בעולם הוא מקיים במסירות נפש אין שום ייאוש בעולם כלל הוא לא מתייאש משום דבר עכשיו אתה זרקת אותו נלחמת איתו דחית אותו אז אדם לפני שאדם יודע את היסודות הוא חושב הוא, פתאום הוא רואה יצר רע אין, אין יצר רע ברוך השם שקט הכל רגוע אדם אומר היצר רע זהו זכיתי לסלק אותו לא סילקת אותו הוא ראה שאתה עקשן הוא הלך לאוניברסיטה לאקדמיה לא ללמוד שיטות חדשות מכון כושר הוא ללמוד שיטות לחימה חדשות, עוד, עוד מעט הוא יבוא לך לגמרי עם דרכים חדשות. הוא לא מתפטר, הוא לא, הוא, לא, הוא לא מתייאש והוא לא מתפטר מהתפקיד שלו. רק כשנשמע את קריאת השופר נדע שזהו, הת, התפטרנו ממנו. אבל עד אז, אז, זה אחד הדברים, זה מה שרבנו אומר, אחד מהבירורים של המדברים. המדברים שבתוכנו זה לראות את העולם שלילי. לראות את העולם שלילי. ובשלוש בחינות, אני לא בסדר, האנשים סביבי לא בסדר, הקדוש ברוך הוא לא בסדר. זה השלוש בחינות של הלא בסדר. ורבנו, לכן רבנו אמר תורה רפ"ב, רבנו מלמד אותנו את הנקודה הזאת. אחד מהיסודות הכי הכי חשובים, שבחיים של האדם זה, שהאדם לומד, האדם לומד להסתכל איך לא, זה כן בסדר. אבל הוא התנהג אליי לא בסדר, בסדר. תיקון קטן קיבלת, תדון אותו לכף זכות, תאהב אותו. אתם יודעים אנחנו לא יודעים את זה, אבל עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על בן אדם ואנחנו דנים אותו לכף זכות ועכשיו אף אחד לא יודע, זה הכל בתוכנו אנחנו לא יודעים את זה, רבנו עומד שם, הכף זכות הזאת, ההסתכלות הזאת הולכת ופועלת על הנשמה של הבן אדם הזה והופכת לו את הלב, יכולה, אם אנחנו נלך חזק עם הנקודה הזאת, הופכת לו את הלב לגמרי זה, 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 זה למעשה תיקון חורבן בית המקדש הרי חורבן בית המקדש השני, על מה נחרב חורבן בית המקדש השני? חז"ל אומרים, על מה הוא נחרב? שנאת חינם. 1948 שנים עוד לא נבנה בית המקדש, למה? כי לא תיקנו את השנאת חינם. איפה השנאת חינם נמצאת? בתוך הלב שלנו. אפילו אדם שלא רב עם השני בפועל, רק הוא הולך עם הקפדות בפנים, זה עדיין נקרא בעצם מבחינת שנאת חינם. מה זה, איך מתקנים את זה? באהבת חינם. איך מגיעים לאהבת חינם? אומר רבנו על ידי שתלך לדון לקו זכות, שתלך בדרך של לדון לקו זכות, על ידי זה אתה מקיים אהבת חינם. באמת יש דיבור מאוד חזק מרבנו, אם היינו חזקים מאוד בנקודה הזאת, היינו מחזירים את כל עם ישראל בתשובה רק מהקו זכות שאנחנו דנים אותם. ומה שלפעמים חילונים רבים עם זה, רבים עם דתיים אתם לא בסדר אתם לא בסדר. אז כל דבר צריך לדעת תמיד יש גם מסר מלמעלה, בכל דיבור יש מסר מלמעלה לפעמים, תדעו לכם, שלפעמים החילונים באים בטענות אלינו, והם צודקים בטענות האלה, שהם, עכשיו לא משנה, הם ילבישו את זה בדברים אחרים, אבל מה נמצא בתוכם? אתם יודעים מה נמצא בתוכם? למה אתם לא דנים אותנו לכף זכות? אנחנו נשמות יהודיות, אנחנו רוצות לחזור בתשובה, לא יכולות. אנחנו שבויות, לא יכולות לחזור בתשובה. תדונו, תסתכלו עלינו בעין טובה, אנחנו נוכל, אתם תחזירו אותנו בתשובה. ואחת הסיבות, בעומק של הדבר, שבאים אלינו בטענות זה בגלל הנקודה הזאת, זה הדבר הזה. היה בירושלים היה צדיק מאוד גדול לפני שתי דורות קראו לו הרבי מזוויל רב שלומקה מזוויל אה כידוע היה צדיק יסוד עולם לרב שלומקה מזוויל היה משמש קראו לו משמש שלו רבי אליהו רוט רבי אליהו רוט בעצמו שהוא היה הגבאי שלו הוא חי עוד הרבה שנים אחרי שרב שלומקה מזוויל נפטר לפני כמה שנים הוא נפטר רבי אליהו רוט הוא בעצמו אחר כך היה מקבל אנשים ומברך, בוגר בעצמו היה צדיק גדול, רב אליהו רוט. אז הרב אליהו רוט פעם סיפר סיפור על רב של... שלומקה מזביל, והוא סיפר שהוא שמע את זה מהרב מזביל בעצמו. שהרב שלומקה מזביל עלה מחוץ לארץ, לארץ, ויום אחד, כשהוא היה בחוץ לארץ, הוא נסע דרך יער עם חסידים שלו, בכרכרה עם סוסים, אז עוד לא היה מכוניות, הם עשויים כרכרה עם סוסים. וידוע שביערות באירופה תמיד היו באים שודדים, זו הייתה מציאות מאוד ידועה, ככה זה היה העולם התחתון של אז, היום העולם התחתון זה מחשבים, זה לגזלות כאלה מתוחכמות, אז זה היה, פשוט היו יורדים בתוך היער, מתנפלים על כרכרה, לוקחים להם את הכסף. אז סיפר רבי אליהו רוט שהוא שמע את זה מהרב מזוויל, שיום אחד הרב מזוויל בעצמו עם כמה מהחסידים שלו נסעו באיזה יער, באו אליהם שודדים שדדים זה לא פשוט, לגנוב ודאי שהם באים לגנוב ולפעמים גם להרוג. השדדים התקרבו אליהם, התקרבו אליהם, כשהם הגיעו אליהם ראו שהם בעייתיים השדדים, ואז ראש השדדים פנה לרבשלום בן מזביל, הסתכל עליו ואמר לו, הוא אמר, אמר לכולם, הוא הצביע עליו ואמר להם אתם רואים את האדם הזה? בזכותו אנחנו לא עושים לכם שום דבר. עלו על הסוסים, הסתלקו משם כולם התפלאו, איזה נס, הרב מזוויל, עשית פה ניסים, עשית פה כוונות, ייחודים, הורת המלאכים פה, מה זה הנס הגדול הזה? ראו, ראו מופתים. אמר להם הרב מזוויל, קודם כל בוא נגיע הביתה. הגיעו הביתה, אמר להם, אני רוצה להגיד לכם משהו, אני רוצה לספר לכם משהו. ראיתם את השודדים מתקרבים אליהם, מה חשבתם? אומרים, דבר אחד. אומר אחד, אמר, אני אמרתי קריאת שמע, כוונות של מיטת ארבע בת, בתי דין, אמרתי שאני אעלה לקהיל השמים. אחד אמר אני ראיתי את האדמה נפתחת כמו בימי קורח כל השודדים נופלים בתוכה אחד אמר אני ראיתי אותם אש יורדת שורפת אותם כל אחד בירך אותם את השודדים האלה אמר להם הרב מזוים לא נראה לכם מה אני חשבתי אני הסתכלתי עליהם הסתכלתי במיוחד על ראש השודדים ואמרתי לעצמי הרי הוא בן אדם בן אדם מטבעו הולך לשדוד אומר מה זה זה טבע של בן אדם נכון יש אנשים רשעים אבל לא כל בן אדם הרבה הרבה שמגיעים למצבים האלה זה לא טבע האדם ללכת לשדוד. אמרתי לעצמי, איך הוא הגיע למצב הזה? חשבתי לעצמי, מי יודע, הוא יכול להיות ש... וזה היה מציאות מצויה, הוא גדל, הוא היה ילד עני, שם בחוץ לארץ, בפרט אצל הגויים, מי מסתכל על הילדים, מה? אין כסף, אין כסף, לך תסתדר, בגיל שלוש, לך תסתדר, תמצא את הדרך שלך בחיים. הוא אומר, הוא היה ילד בן שלוש-ארבע, הסתובב בשוק, הוא היה רעב, אף אחד לא נתן לו אוכל. ואיתם הוא רואה דוכן עם תפוחים. כל זה הרב מסביב לו לא מלא. עכשיו הוא רעב, הוא ילד קטן, הוא רעב, מה הוא רואה? הוא רגע דוכן דיורים, מה רעב? לקח תפוח, רץ, אכל אותו. אחר כך, למחרת, עוד פעם היה המצב הזה. אז הוא גם אמר, הפעם זה היה דוכן עם בננות, גנב בננה, הלך ואכל אותה. אומר, הילד הזה גדל והבין חוק בחיים. הוא ילד, כמו שאמרנו קודם, ילד זה תמים, מה שקורה לו הוא מקבל. הוא, הוא למד חוק בחיים. כשאדם רעב ורוצה לאכול, הוא חייב לגנוב, אין דרך אחרת. מי שילד ש... שלא נתנו לו והיה חייב לגנוב, אז הוא מבין שזה החוק בחיים. הוא אומר, ככה הוא גדל. ואני אמרתי, מסכן, הוא לא, הוא גונב כי הוא ככה גדל. הוא לא מבין את זה. התחלתי להסתכל עליו. אומר, אומר עלי מר רבי התחלתי להסתכל עליו בעין טובה. שהוא לא אשם כל כך בזה שהוא הגיע למצב הזה. אומר, המחשבות האלה, ההסתכלות הזאת שהסתכלתי עליו, הפכו לו את הלב. הוא לא יכול לעשות לנו שום דבר. הוא לא יכול לעשות לנו שום דבר. זה מה שהוא אמר. הוא אמר להם, הרב מסביר לו, אני אפילו לא יודע אם הוא יודע, למה הוא אמר, הוא הצביע עליי ואמר את זה, אבל ברגע שהסתכלתי עליו בכזאת עין, פשוט הפכתי לו את הלב, זה לגוי, זה להפוך את הלב לגוי, להפוך את הלב ליהודי, אתה מתחיל להסתכל בעין טובה על יהודי, אתה, אתה יכול להפוך אותו לגמרי, אתה, זה אי, אפשר, אי אפשר לדעת מה אתה יכול לעשות. אומר רבנו דבר, נקודה מאוד עמוקה, אחד מהתיקונים של העניין הזה שהמדברים, שרבנו אומר פה, אחד התיקונים זה להפוך את הראייה השלילית לראייה חיובית להתחיל ללמוד, ללמד את עצמנו הרי זה נמצא בנשמה שלנו אנחנו רק צריכים להעיר את זה שאדם משתדל ולאט לאט מקבל את זה אומר רבי נתן מליקוטי הלכות דבר נפלא כשאדם לומד להסתכל בעין חיובית כמו שאמרנו על שלושה דברים על עצמו על אחרים ועל הקדוש ברוך הוא כשאדם לומד להסתכל מה אדם מקבל מזה חוץ מזה שקודם כל מקבל עין טובה מקבל ראייה טובה, מה הוא מקבל? אומר רבי נתן, שמחה. השורש של השמחה זה עין טובה. השורש של העצבות והמרירות זה, זה עין לא טובה. עד כמה בעצם זה קובע את הכל. זה תיקון של אהבת חינם. זה תיקון של לעולם הבא דין כל אדם לכף זכות. וזה תיקון השמחה וההודעה, אז האדם יכול להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. לראות את החסדים, לראות את, הטובו, את הדברים הטובים של הקדוש ברוך הוא. העין טובה, העין טובה מחברת את האדם, מחברת את האדם זה נקרא עם אור החסדים, יש בעולם אור של חסדים, כל הזמן יורד, אנחנו רק צריכים להתחבר עם האור הזה, להתחבר עם האור של החסדים, וזה רואים כלל גדול, אדם, ככל שאדם הולך יותר עם הנקודה הזאת, אז יותר, יותר ויותר רואים איך שאדם ממש מתחבר עם הבחינה, עם הנקודה הזאת, שנקראת אור החסדים, וצריך לדעת, המדברים זה בעצם מחשבות דקות מאות שנמצאות בתוכנו ואנחנו לא יודעים לזהות אותן. אחד הדברים שהכי הרבה מדברים בתוכנו זה הקפדות, זה, זה לראות את השני בעין לא טובה, וזה. אכן על פי זה גם יש קושייה, קושייה כתוב, הגמרא אומרת בית ראשון נחרב על שלוש עבירות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. בית שני, בית המקדש השני נחרב על שנאת חינם. כתוב בגמרא במפורש למה נכה בית ראשון למה נכה בית שני במקום אחר אומרת הגמרא בית ראשון שנודע העוונות למה הוא נחרב אז נודע להם כמה זמן יהיה הגלות 70 שנה גלות ש... בית ראשון הייתה 70 שנה בית שני שלא נודע עוונם לא נודע קיצם אז אנחנו לא יודעים מתי יבנה הבית השלישי למה כי לא נודע העוון מה זאת אומרת לא נודע העוון הרי כתוב במפורש בגמרא עוון של שנאת חינם למה במקום אחר הגמרא אומרת לא נודע עוונם כן נודע עוונם הרי במקום אחר הגמרא בעצמה אומרת נודע עוונה על שנאת חינם זה קושייה גדולה מקום אחד הגמרא אומרת נחרב בית שני על שנאת חינם ובמקום אחר את אומרת לא יודעים על מה נחרב הבית מה זאת אומרת לא? אתם בעצמכם אמרתם על שנאת חינם אלא הגמרא אומרת פה נקודה מאוד עמוקה נכון שזה נחרב על העוון של שנאת חינם אבל לא נודע עוונם לנו לא נודע עד כמה עמוק בתוך הנפש שלנו העוון של שנאת חינם שאנחנו לא מבחינים בעצמנו בכלל שאנחנו נמצאים בתוך השנאת חינם, ודימה לנו שאנחנו לא נמצאים בתוך שנאת חינם. זה לא נודע עוונם. זה הכוונה, לא נודע לנו בעצם איפה העוון הזה נמצא בתוכנו. אומר רבנו, כל הקפדה זה שנאת חינם. אז זה, זה לא עכשיו אומר שאתה כבר הולך להרוג את השני וכן הלאה. אבל תבין, השורש של הדבר, זה מתחיל מהנקודה הזאת. לכן, זה מה שרבנו אומר, הנכד של החכם היה בתוכו מדברים. רץ לקברות צדיקים אנחנו רצים לרבנו רצים לרבי שמעון ליוסף הצדיק למערת המכפלה לכותל לא משנה רצים וצועקים תציל אותי מהמדברים שאני אקבל באמת עין אמיתית איך להסתכל על הדברים ואחר כך חייבים לנסוע לאומן מה זאת אומרת לנסוע לאומן לעשות תור אצל האופטיקאי רופא אופטיקה מומחה ולעשות משקפיים באומן תמיד אתה נוסע לאומן לחזור עם משקפיים איזה, חדשות להתחיל להסתכל על, הח... על המציאות, על החיים, בעין אחרת. ההתקרבות לרבנו זה להתחיל להסתכל בעין טובה, ה... כמו שאמרנו, על כל הדברים האלה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לזה. עכשיו רק מחילה שנייה אחת, ממש ממש ד... דקה, אה, הודעה חשובה, ואחר כך עוד הודעה חשובה. <laughs> בעזרת השם, בתאריך 27 לשני, זה יצא למת שבט, ראש חודש אדר, מוצאי שבת קודש. כל הארגון של קהיל תהרוג עושה סעודה, סעודת מלווה מלכה ומוצאי שבת. זה כולל סעודה מומלץ באותו שבת לא לאכול הרבה. ולפי לה, לפי מה שהסבירו לי, עדיף אם מי שיכול בסעודה שלישית של אותו שבת רק לאכול כזית לחם ולא לאכול יותר. שיבוא לסעודה, יש סעודה מאוד מאוד טובה, יהיה בעזרת השם תזמורת, ניגונים, שירים, ריקודים, נשאיר ביחד כולם, נהיה שם, יש שירים וריקודים, ועוד דבר, יש אומן, אומן חרדי, קוראים לו רבי שמעון פרץ. עכשיו, אני לא יודע מי שמכיר אותו, אבל מאוד מאוד מומלץ, מי שמגיע לערב הזה, ורוצה להישאר לה... להופעה שלו, למה שהוא מוסר, מאוד מומלץ לבוא עם חגורות בטן, זה פשוט סכנה לבטן. זה פשוט, אי אפשר, האדם לא שולט על עצמו. הוא מצחיק ברמות כאלה, שהאדם אפילו הכי רציני בעולם יוצא עם כאבי בטן. אז יש חגורות בטן, הן רחבות. זה לבוא עם חגורות בטן רחבות, לקשור חזק חזק, עד, ש... עד שהוא מתחיל לדבר לא צריך לקשור את זה. לפני שהוא מתחיל לדבר, לקשור את זה חזק חזק, כדי שלא, לא, לא לייצא מכאבי בטן. <laughs> יהודי יקר מאוד, היושב בפרץ, יהודי יקר מאוד. אז הוא גם כן יהיה בערב הזה, גם יהיה בערב הזה. <obviamente>. מה? יש, יש עזרת נשים, כן, יש עזרת נשים, ופרטים, המחיר מסופסד, אני לא יודע כמה זה בדיוק עולה, אבל זה לא, השתדלו להוזיל את זה כמה שאפשר, או שפרטים על הערב הזה, זה פה בחולון, באיזה אולם זה? מישהו יודע? צליה, צליה. איך? צליה. עולם סליה. כן, זהו, כן, בחום המרכבה, אז עכשיו כך, אה, מי שרוצה לדעת פרטים יכול, או אצל מי שמוכר את הדיסקים בחוץ, או במשרד, אפשר לברר את זה בטלפון במשרד, על כל דיסק יש את הטלפון, מהטלפון של המשרד, 0-2-650-29-29, אפשר לברר את זה שם, או, או, או בעמדה בחוץ. כולם מוזמנים, בשמחה אנחנו מקבלים, הרי, הרי כתוב, כתוב בגמרא, משנכנס אדם, משנכנס אדר מרבים בשמחה. אז עכשיו זה ראש חודש אדר, הערב הזה זה בדיוק כשנכנס אדר, בדיוק כשנכנס אדר זה עושים את זה. צריך בעזרת השם שנזכה ביחד, נשב ביחד, נתחזק בשמחה, שיעיר לנו את זה לכל חודש אדר, לכל השנה ולכל החיים ולעולם הבא ולעולם הזה ולעולם הבא. זה בשמחה. אז הכתוב, למה מי שנכנס אדר מרבים בשמחה? אדר זה ראשי תיבות, רש"א דלא יתיידע. זה סוד התורת עיקה סטימה, שמתחיל להיכנס לאדם המוחין של רשע דלא התיידע, שם הוא נכנס לשמחה. אז אנחנו צריכים לדעת, מתכנסים לקבל רשע דלא התיידע, זה ראש חודש אדר. זה... האדר זה רשע דלא התיידע, ראש חודש אדר זה הרשע דרשע דלא התיידע. <laughs> זה בעזרת השם, מי שיבוא יקבל מוחין שלא היה מעולם כאלה מוחין. מה? לא קצרו בעד מפור. כן, זה מוחין. העיקר שנצא עם עין טובה מאותו ערב. אז זהו. עכשיו דבר נוסף, עוד הודעה חשובה, מי שיכול לעזור בהפצה של הדיסקים, לקחת דיסקים, ספרים, או לעשות הוראת קבע, תבוא עליו בברכה. אני רק רוצה להגיד, אנחנו עושים את כל מה שביכולתנו, פשוט להמשיך ולעסוק בהפצת תורה ובאיפה שאנחנו יכולים, גם משתדלים לעזור למשפחות. עניות וברוך השם היצר רע נלחם בכל כוחותיו באמת המלחמה קשה אז כל מי שיכול לעזור בזה תבוא עליו הברכה